Bueno, claro, jugamos con la UTS. Operación en standard, tipo, para una copia, ¿no? Visualo. ¡Chao! En el Zaha Versano, con la Wally. Todo bien, ya relax, ¿no? ¿Ya? Con la Junta. Oye. ¿Qué te puso? ¿Qué? ¿Aquén ya no jugamos? ¿Se me saca que se jof yo fe? A ver, ya no te siento, ¿verdad? ¿Qué pasa con él? ¿Este es algo? רק אני בעיה, בפרק הבא אנחנו אמרתי שנציג את הפרק השלישי, אבל בגלל שיש לנו גם את כל הקורסים שלנו וכל האופר, אז אנחנו נעשות את הפרק הבא, לא בפרק השלישי, סליחה לכל מי שציפה שיהיה. יש לנו גם קורס של שמחה, זה אחלה, קורס שמחים לו גם בן החדש, אני מניח שהוא... אני מניח שהוא ייתן לנו יותר כוחות, יש משהו לקבל את מה שמצטער. צהריים טוב שיהיה לך, נו. מה? צהריים טוב שיהיה לך, נו. ימים. לצופים. הם אומרים את זה לא בוקר או בערב. מה? הם אומרים את זה לא בוקר או בערב. אז אפשר גם להגיד. תגיד גם בוקר טוב וגם ערב. אבל אחרי צהריים. אבל לא יורד לצהריים כנראה. ערב טוב. בוקר טוב. צהריים טוב. טוב, אתה כבר נצטר שזה קצת משעמם, אבל אנחנו בכל זאת רוצים שיהיה לנו איתן, נגור, ועכשיו נגמר לי את המשך. אם זה כיף יחד, כואב. אמרתי גם בוקר טוב, אבל לא צהרתי לנו, כי לא רוצה שאין אף אחד לא יודע לזה בצהרים, אין אף אחד לא יודע לזה בצהרים, נכון? נכון? יופי, סרטונים. מי שרוצה שאני אעשה את עוד סרטונים, שירשום, נסביר להם, כן. שאני רוצה שירשום לא. אחר כך תראו ונספור למי שיהיה הכי הרבה, כן או לא. אז ככה נעשה כל החיים. לא כל החיים, אתה יודע מה, לא רוצה לך. אז כדאי לכם. אתה צריך להקפים את החיים שאני מתחסום לרבה שלי. אז כדאי לכם להצביע בי. יש סרטונים שאני אעשה את זה. איזה מיטה מוזרה? עדיף עם כלום. כן, עדיף עם כלום מוזר. אל תדרוס את החבר שלנו. אתה בנית את החבר שלנו? לא, מצאתי אותו. איפה? מלאי, שהתחלת לשחק. מי צעיר היה? לא, אתה תחת זה בא. כן, נתרגע. אתם רואים שסטיבן עכשיו שם את החבר שהוא היה שוי? חן? לא שוי חן, זה מיטה. אז היום מיטה, סליחה, הוא ישן איתו כל היום. אנחנו גם נעבוד את הבית הזה, המצב שלנו. לא הכי טוב. וכפי שאתם יודעים, סטיבן עכשיו עושה משהו נעים. סטיבן עכשיו עושה משהו נעים ואני יודעת מה עושה, אבל הייתי שיהיו את סטיבן. מה הוא עושה? ואל תדרוס אותי! הלך. אל תדרוס. ואל תנשמה. נשמה לך. כמה שאני רוצה... אז אני אדבר. די. אני אתה רוצה את עכשיו כאן, אני אמרת ככה מתנגד. לא, חמודי. אז קוקוס,
כן. יו. קוקוס החדש. יו. שמח. טוב, בוא נוכל קצת אם אנחנו כבר פה. אין לנו את הסכין, לא זרקתי את הסכין. שאלה אמיתית היא, מה זה? כוס. זה לא כוס. שכן. צריך לשנים מסתים רבים באמצע סרטון. מסתים, איך קוראים למשחק? תסבירו להם. אני. איך קוראים למשחק? סתם גם. תרדיק? בדיוק. אז אם אתם רוצים למצוא את המשחק הזה, אז אם אתם רואים באיפה שקונים משחקים ואיפה אני יודעת איפה זה? בסטים, אני ממש שכחתי. בסטים? אז דרדים. איזה משחקים אני רוצה? אני יודעת. תגיד לי את השם. משפחה? לא, לא, לא. משחק שאני חושב. פרקרשתי תיאור. פרקרשתי. מי שגם רוצה פרקרשתי תיאור, שאני חושב סטיבן, כן אני רוצה. שיהיו. ומי שרוצה סטיבן, תעשה כל מה שהוא רוצה. כן. כן. אם מישהו שמע את סטיבן ואני מדברים ביחד, שרשם סטיבן? לא. אין לי. לא. אבל בלבלת אותם, הם לא ידעו מה לרשום בסוף. כן, אני רוצה שירשם. אני רוצה שמעתם אותי. נכון? תן לי לשאול אותו. אני אגיד לכם מה קורה מיליון? לא, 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 אמי, אמרתי לדבר רק על המשחק. שקר. אני אחלה בקופוסי. טוב, שאלת בשקר עכשיו. תהיה שם בשקר. טוב. כשאנחנו נתחיל, אנחנו לא יכולים מדי לבנות את הקירות, אנחנו צריכים לבנות את הסופות, שזה המקלות האלה. לא נתחיל לבנות את הסופותים. סופות. זה בעצם סופות בכל מקום, אז לא נראה לי נוכל לבנות עכשיו קיר, או לא, באמת יהיה מספיק נראה לי, אני לא בטוח שיהיה. אני בטוחה שסטימי, אני לא צודק. אם נצטוק, אז אני אתן לך 100 נפיקות. בסדר, סופות אחרון. ובואו נבנה עכשיו וול. קיר. בואו נבנה את הקיר פה בינתיים. קיר מקום. בדיוק. ואנחנו יכולים לבנות עוד קיר אחרון, אז בואו נבנה אותו פה. פה. כבר נתחיל להרגיש כמו בית קטן. כן, אבל מה אם נעשה עם שמיים? איך יושבים את השאלה? אני אקח לשם, אוכל לשם. נכון. עכשיו יהיה בוקר, ואנחנו נמשיך לשחק בעיר נוסיבה. ואני... בוקר טוב! וואו, ממש רעבים, בסדר, צריך לאכול ולשתות. נכון, משהו. טוב, בסדר. צריך לשחק בסדר. איזה זמן. בוא נראה את המצב שלנו, המצב מושלם, מושלם. אבל בכל מקרה צריך להכניס אותך מלכם, שתחת אוכל, או שפשוט נצוד, כנראה פרק הבא נצוד.
נאסוף את העץ הזה ונסיים את הפרק. לא, אני אקח עוד כמה דברים ואז נסיים את הפרק. בסדר, בסדר. איך אתה כזה עושה רוח עץ? לא, אני פשוט לוקח אותה. אתה מכיר את עצמך אותו? אני מכיר את עצמך. תגיד מה יש לך במחשב? לא, למה את לוחשת? יש לי אותו. שהיית משחק לכולם הכי רוצים לכם. גם יש לי את עצמי? כן. יש פה אותו, נכון? אם לי לא יהיה אותו, אז למי יהיה? לא, ספוט. אני בונים את הקירה האחרון. לא, אתה גם שם, טוב, בפרק הבא אנחנו... אני לא חושב ונעצור קצת תוכל ככה כי יש מה שאנחנו לא רואות יש לנו עדיין פרקוסים אבל הם נעשה יהלמים ככה שצריכים להתחיל להתחיל קצת אז תראו אותך את זאת מפרים לא, קודם קצת לתאר ואז אבל לא צריך להסיים זה כבר פרק ארוך אני לא יכולה לחזור יאללה, אנחנו נגיד את הרוך לא צפיתם, אתם שתנתם, אני פרק את הבא, אני פרק את הגדולה לנו. ביי.